אני אחד מאלה שפספס את הקורס הראשון, לא היה כבר מקום. אין מקום, נמשיך כך. את ההמשך נמשיך כך, זה עלה לי בכמה גרושים. כשנפתח הקורס, שמחתי, נרשמתי, השתדלתי להשתלב, אין לי בעיה להפעיל את המחשב, אין לי בעיה להשתלב בתוכנות. קצת יותר כבד מאשר כל הצעירים, אני ספרתי פה 18 חניכים, 18 תלמידים. כל מה שלמדנו פה, כל מה שניתוח הגלים והמתנדים והמושגים הטכניים היו זרים לי. אני בשיניים לא רציתי לעזוב שיעור שלא יגיש לפחות 3/4 מהעבודה. והחונכים, כולם עזרו, אתה, יובל, קובי בדרכו, ערן. עד היום אני לא פותר כמו שהבחור הזה פותר, איך קוראים לו? אני רואה איך שדרור כזה, הוא מגיע ללוח, הוא כבר מצא את השפלים ואת השיאים.